הופענו בטורונטו, היום קמנו בבוקר, לקחנו אוטו, נסענו כל הדרך, תפס לנו שוטר, לא רק שאני זוכר. סתם, סתם. היה כיף. לא קר בכלל את האמת. לא, האמת שלא קר. לא, כאילו, הפחידו אותנו, אמרו לנו קר, מה קר, 50 מעלות מינוס. עכשיו, אנשים בארץ, כאילו, אנשים בארץ שמו 50 מעלות, בארץ לא יצאו. פחדו, אמרו מה. עכשיו, כאילו, באנו לפה, עכשיו אתם אומרים, בטח איזה... היית בא לפני כמה ימים, היית רואה מה אנחנו. היה ממש קר, נכון? מזל שלא באנו. אז ככה באנו עכשיו, אז נחמד. הבאנו איתנו את השמש מהארץ. לא שייכים לשמש. אני לא מספק שאנחנו מתגעגעים לארץ, אבל כיף להיות כאן איתכם. וזה לא סוד שאני אומר ימים קשים. אני חושב קשים שאנחנו לבד, ואני מרגיש צורך לומר לכם כבר בהתחלה, תודה על התמיכה, על האהבה, על האמונה. זה מחזק אותנו. מי שישמע אתכם מהשוד הזה מטר 90, מטר 76 בקיץ. אז זהו, באנו ככה לעשות לכם כיף, לחמם לכם את הלב, לשמוח ולרקוד ולשיר, ושירים באמת ישנים וחדשים, ושירים שאפילו עכשיו עדי לון כותב בסוף ההופעה משיר. אז אם אתם מוכנים, אנחנו מוכנים, רוצים להתחיל, באמת להתחיל עם שיר, הנושא של האלבום האחרון, הלב על השולחן. שבה היינו שני זרים, רק כתוב יפים ובשחור.